לדבר על הכותרת, כל הסימנים כספית, כן. דוד נתניהו נואש ולא קורא את המפה. אם הוא היה מסכים לעסקת טיעון, הוא היה קורא בדיוק אותו דבר. הוא היה כותב בדיוק אותו דבר, זאת אומרת, בן כספית, הבן אדם הזה אובססיבי לחלוטין, אני במקומו הייתי כאילו... הכותרת הייתה מוכנה, לא משנה מה... לא משנה מה... אומרת ללי, צריך להכניס למחולל של בן כספית את המילים ביבי נתניהו ומשפט, וייצא שם איזה משהו כאילו גנרי. ונואש, מסכן ולא מצליח. אני אגיד לכם את התפיסה שלי לגבי עיתונות, ומתי עיתונאי הופך להיות עיתונאי שאין טעם לקרוא אותו ולא ראוי לקרוא אותו. כאשר אתה רואה את השם ואת הנושא ואתה יכול לכתוב את המאמר במקומו, אין כבר טעם לקרוא את המאמר. עכשיו, אני אומר את זה בחיבה מסוימת לבן כספית, עבדתי איתו תקופה של שנתיים. מר כספית, היום 99.9% מהאנשים שיודעים לקרוא וכתוב בישראל, כשרואים את שמך ורואים את השם נתניהו, יודעים לכתוב את המאמר במקומך. ויותר. מה שאומר שאתה צפוי וגם משעמם. וזה לא מתאים, ידידי. תאתגר אותנו קצת, גם את עצמך, אגב, כעיתונאי, תאתגר ככה, בקצת. יכול להיות שזה חלק מהחוזה שלו, שהוא חייב לכתוב בנימין נתניהו 50 פעמים בכל מאמר. זה לא מעניין כשאתה אוטומטי. כשאתה עיתונאי אוטומטי, אתה לא מעניין. ויש הבדל בין, אגב, להחזיק בדעה ותפיסת עולם, שזה כמובן לגיטימי, אתה לא צריך לשנות את דעתך, אבל מר כספית, כמו שאמרנו, אם היינו כותבים שנתניהו חצה את הכביש במעבר חצייה, היה לו משהו רע לומר על זה. זה כבר לא רציני פשוט. כן, אגב, אתמול שמעתי...